Yo creo Portal. רגע, בסדר. אביב פורטל, נכון? בראש השאלה שבידיך, מה המספר שכתוב? אדוני המנחה, נכון? כתוב 10 או 9? 9. 9. אז מישהו החליף את שלטיכם. קוראים דברים כאלה. רגע, אדוני היושב-ראש, שנייה. כיוון שנטליה קיבלה תרגום בשפתה, אני לא רוצה לבלבל אותה עכשיו, אז אני שואל אותך, אביב, אתה קיבלת שאלה מספר? 9. 9, בסדר. אמרנו שהם מקבלים את השאלה המודפסת, אז אני חייב להתאים לזמן החשיבה שניתן לכם. אז עכשיו מה אם תשייכים מה? בסדר. אני איתך עם שאלה מספר 9. הפרק הציוני ביסוד השאלה מיועדת לך, חומה ומגדל. בשנים תרצ"ו, תרצ"ט, 36 עד 39, הרעיון היה בלילה אחד מקימים מחנה מבוצר, 4 צריפים, חומת עץ ממולאת חצץ, מגדל שמירה, זה יישוב חדש, חומה ומגדל. ככה הוקמו ניר דוד, טירת צבי, שדה נחום, שער הגולן, מסדה, חניתה. עכשיו בדילוג אל מגדלי התנ"ך. ומעל לשער אפרים ועל שער הישנה ומגדל חננאל ומגדל המאה ועמדו בשער המטרה. אנחנו שואלים מי המנהיג שבימיו נערכה תהלוכת השמחה הזאת לחנוכת חומת ירושלים, ומי הובאו במיוחד לירושלים מכל מקומותם בארץ לקראת האירוע. אז ככה, מי המנהיג שבימיו נערכה שמחה הזו נחמיה? מי הם שהובאו במיוחד לירושלים? אלה הלוויים, והכהנים שכמו שנאמר בחנוכת חומות ירושלים ביקשו את הלוויים מכל מקומותם להביאם לירושלים לעשות חנוכה ושמחה, תודות שיר מציתם ובנים תהלוכת השמחה הייתה בימי נחמיה. כל הפילהרמוני 14 נקודות. הובאו במיוחד לירושלים לקראת תהלוכת השמחה של 16 נקודות. אביב פורטל מישראל 64 נקודות עד הנה. שני צמדי השאלות שלך מיוסדים על ההישג הציוני בתחום החקלאות, עבודת האדמה, הפרחת השממה. בדברי עידוד וחיזוק של נביא למלך, הנביא נתן למלך אות, סימן, ובשנה השלישית זרעו וקיצרו ונטעו כרמים ויאכלו פריים. מי הנביא ומה ניבא הנביא על פליטת בית יהודה הנשארת בארץ? הנביא הוא ישעיה בתשובתו לחזקיהו מלך יהודה. לגבי מה הוא מנבא? ישעיהו הוא שנתן את האות למלך שבשנה השלישית. אנא דבר לאט שגם השופטים יבינו. תראה, אני יודע שאתה מנתיבות, בנתיבות מבינים מהר. אנחנו ירושלמים, זה יותר לאט. ככה, הנביא הוא ישעיה בתשובתו לחזקיהו מלך יהודה. ומה ניבא הנביא על פליטת בית יהודה הנשארת בארץ? כתוב במלכים ב' פרק י"ט פסוק ל"ג, ויעשתה פליטת בית יהודה הנשארה שורש למעלה ועשה פרי למעלה, כי מירושלים תצא שארית ופלטה מארץ ציון, כי נתן השם תעשה זאת. ויאספה פליטת בית יהודה הנשארה. זה אפילו בשביל נתיבות די מהר, וזה היה החלק הראשון. עכשיו נשמע את החלק השני. עכשיו כדי שיבינו בקצב הכתבה, ויאספה פליטת בית יהודה הנשארה, שורש למטה ועשה פרי למעלה. זה מה שהבטיח הנביא על הנשארים בארץ. עוד צמד שאלות חקלאיות אביב. לאחר סיום מפעל בנייה, מבטיח הנביא לעם ברכה בגידולי הקרקע. העוד הזרע במגורה, ועד הגפן והתאנה והרימון ועץ הזית לא נשא, מן היום הזה אברך. מי הנביא ובאיזה מפעל בנייה מדובר? הנביא הוא חגי, פרק ב'. באיזה מפעל בנייה מדובר? בניית בית המקדש השני. כן, חגי הנביא של בניין בית המקדש השני. ומעניין לציין שחגי אומר את הדברים ביום 24/9, שזה כ"ד בכסלו, בניית בית המקדש השני, כמו חנוכת הבית בימי החשמונאים. עכשיו אנחנו עם עינת זיניהו, מלווה בקצין החינוך וההגנה הראשי, תת-אלוף אברהם עשאל, שהוא יושב ראש ההנהלה העולמית של החידון, ובמרכז החידון העולמי רב סרן הרב שמעון אלמליח. דורון שחר, אנא בוא והתייצב. כבוד ראש הממשלה יעניק עכשיו את הפרס לחתן התנ"ך העולמי לנוער יהודי לשנת תשנ"ז, שצבר 98 נקודות. רק מה? זה לא מדויק להגיד צבר, כי זה גם צבר וגם צברה. שניים, חתן וחלה. אורית
ברן מישראל, תלמידת אולפנת עמית בבאר שבע, ואביב פורטל מישראל, תושב נתיבות, תלמיד קריית החינוך עזתה, חתן וכלה, שניהם 98 נקודות כל אחד. אנא גשו אל כבוד ראש הממשלה. אתם יודעים, יש לנו כלה מבאר שבע, חתן מנתיבות, הרוצה שיחכים ידרים. אביב פורטל ואורית ברן, חתן וכלה בחידון התנ"ך העולמי. עכשיו יצטרף לצד ראש הממשלה חתן התנ"ך העולמי של אשתקד, דורון שחר. עמדו נא כך, דורון, אתה מצד אחד של כבוד ראש הממשלה עם הפנים למצלמה, וראש הממשלה בתווך, ומצידו השני החתן והכלה של היום, אורית ברן ואביב פורטל. כתוב בתלמוד במסכת בבא בתרא, דף כ"ה עמוד ב', הרוצה שיחכים ידרים. ואכן מן הדרום באו לנו גם אורית ברן מבאר שבע, גם אביב פורטל מנתיבות. צריך להזכיר בהזדמנות הזאת שמבאר שבע לפני שנים אחדות הייתה לנו זהבה חדד, כלת התנ"ך העולמית, ומנתיבות בחמש השנים האחרונות היו לנו 5 חתנים וסגנים, משה מזוז ודורון סופר, חתנים עולמיים, אשר מימון, אליטה אבן חיים ויוחאי אבן חיים, סגני חתנים עולמיים, כל אלה מנתיבות, כמו שכתוב, הרוצה שיחכים ידרים, בבא בתרא כ"ה עמוד ב'. ועכשיו, כבוד ראש הממשלה, כבדנו נא בדברי הסיכום. ידידי שר החינוך והתרבות,